ההתנהגות הזאת של אנשים. מחר זה יום שיא, כי את נותנת לאנשים בעצם לגעת בזה ולראות בזה ולהרים אותו, לראות את המשמעות של... את ההשלכות. את ההשלכות. שירה מזרחי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. דווקא בימים שבהם הפסקת האש בין צה"ל לבין ארגוני הטרור נראית רחוקה מתמיד, מנסים תלמידי בתי הספר התיכוניים בהרצליה לחדש בדרכם את הדיאלוג בין ישראל לשכנותיה. התלמידים ניהלו משחק תפקידים שמדמה את המשא ומתן על שביתת הנשק בימים שאחרי מלחמת השחרור. עירי מרגליק הייתה שם. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה. נציג סוריה, האם ישראל יכול לקבל עוד שאלות? כן. נציגי מדינות ערב בחסותם של מתווכים מהאומות המאוחדות נפגשו הבוקר בהרצליה עם ההנהגה הישראלית. נשמע לכם מופרך? האם הפליטים שיכנסו לישראל יקבלו אזרחות? מתוך 100,000, כן, יקבלו אזרחות. אלה הם תלמידי תיכון מהרצליה שהשתתפו היום בסימולציה של דיוני האו"ם על הסכמים בין ישראל למדינות השכנות בתום מלחמת השחרור. כל בית ספר בחר את המדינה שהשתתפה בהסכמים, חוקר אותה, לומד אותה, עד לרגע שהם יכולים לייצג אותה בדיון שמדמה את האירוע עצמו. ראינו רק החמול וכבשנו את כל האזור הזה, מהנגב כבשנו. התיכוניסטים התבקשו לקחת את המושכות לידיים ולסרטט מחדש את הקו הירוק. יש קבוצות שחילקו את הכנרת וכל מיני פתרונות שלא הייתם חושבים עליהם בכלל, שלא הגענו להם בהיסטוריה באמת. האזור הצפוני שכרגע של מדינת ישראל, חיפה, צפת, כל זה אצלנו מדינה פלסטינית, שזה בעצם יכול להיות איזשהו סממן לשלום. כדי להכריע בסוגיות רגישות בהן סוגיית הפליטים, הם שמעו עדויות ממי שמשפחתו היא חלק מהסכסוך ההיסטורי. מצד אמא שלי, המשפחה גרה בכפר על יד כפר קאסם, והכפר הזה נהרס והם נהיו פליטים אחר כך בירדן ומדינות ערב. וזה חלק מהחיים שלנו, שיש משהו... יש ריקנות כזו, יש משהו שחסר. התלמידים נכנסו עמוק לעניין. זה מה שדיברנו. 47 זה 47. אבל לא דיברנו על זה ועל זה. לא דיברנו, אבל זה משתמע. באתי מנקודה שהיא מאוד שונה, אוקיי? בדעות פוליטיות, ואני עכשיו מרגיש כאילו אני לגמרי עשיתי מהפך של 180 מעלות. זה אמנם היסטוריה, זה אולי נושאים כאילו שבדרך כלל משעממים, אבל זה שנכנסים לזה ומגיעים להחלטות מדעות של מדינות, זה ממש מעניין. יש שחושבים שאם הם היו מקבלים את ההחלטות כבר אז, היחסים שלנו עם שכנינו היו נראים לגמרי אחרת. אני מאמין שעם מוחות כמו שלנו ועם רצונות הדדיים לדברים, למצב יותר טוב, אני מאמין שהיינו יכולים להגיע למצב של שלום.